שלום לכם. צהל בלחימה עוצמתית ברחבי הרצועה שגובה אתמול מחיר כבד בשלוש תקריות שבהן נפלו 9 לוחמים, 6 מהם באסון פיצוץ מנהרה במרכז הרצועה. כוחות הנדסה קרבית שטיפלו שם במפעל הנשק הענקי של חמאס נהרגו מהתלקחות חומר נפץ שהוכנס לתוך המנהרה לקראת השמדתה. מיד הפרטים החדשים מתחקיר האסון הזה, תחילה לשמותיהם של 9 חללי צהל שהותרו לפרסום. סרן במילואים דניס קרוכמלוב וקסלר, בן 32 מבאר שבע, קצין ביחידת יעלום. סרן במילואים רון אפרימי, בן 26 מהוד השרון, קצין ביחידת יעלום. רב סמל ראשון במילואים רועי אברהם מימון, בן 24 מאפולה, פרמדיק לוחם ביחידת יעלום. רב סמל ראשון במילואים עמית שחר, בן 25 מרמת יוחנן, לוחם ביחידת יעלום. רב סמל מתקדם במילואים עקיבא יסינסקי, בן 35 מרמת גן, לוחם הנדסה בחטיבת עציוני. רב סמל במילואים גבריאל בלום, בן 27 מבית שמש, לוחם הנדסה בחטיבת עציוני. ובתקריות אחרות נפלו רב סמל במילואים דוד שוורץ, בן 26 מאל עזר, לוחם הנדסה בחטיבה 551. רב סמל במילואים יקיר הקסטר, בן 26 מירושלים, לוחם הנדסה בחטיבה 551. וסמל רועי טל, בן 19 מכפר יהושע, לוחם בחטיבת כפיר. יהי זכרם ברוך. אנחנו נשארים עם העניין הזה, עם פרטים חדשים מתחקיר האסון בהנדסה הקרבית. איתי בלומנטל כתבנו לעניין הצבא, אתה מפרסם איתי מה גרם לפיצוץ הקטלני. כן, מיכל, בשעות האחרונות בצהל עורכים תחקיר על מה שקרה אתמול במנהרה באל בורג', מרכז רצועת עזה, וכמו שנראה עכשיו על המסך, האירוע הזה מתחיל כאשר טנק שיבטח את הלוחמים בשטח, זיהה איום ממשי, והוא ביצע ירי של 2 פגזים לעבר מבנה מופלל בהתאם לפקודות. הטנק גם שיפר מיקום והרה עוד פגז לעבר אותו היד. צריך להגיד שבזמן שהאירוע הזה קורה, לוחמי ההנדסה כבר סיימו להניח את חומר הנפץ. זה קרה כחצי שעה לפני שהמנהרה הייתה צריכה להיות מפוצצת בצורה מבוקרת. הפגז השני שהטנק ביצע לעבר המבנה פגע בעמוד חשמל, נטז ככל הנראה גרם להצתת טיל רועם ולהצתת חומר הנפץ בתוך המנהרה, דבר שהוביל לפיצוץ אדיר בצורה לא מבוקרת. מהאירוע הזה, כמו שאמרנו, 6 לוחמים נהרגו בפיצוץ, 8 לוחמים נפצעו, בהם 3 במצב קשה. בצהל כבר החלו לאסוף נתונים מהטנק, זמן הירי וגם מיקומו המדויק ממערכות הטנק, מערכות שמשודרות בזמן אמת. ובשורה התחתונה, נראה שמדובר באירוע טרגי שנגרם תוך כדי ירי, מתוך צורך מבצעי מודק. לא מדובר לא ברשלנות ולא מטעות אנוש. חומים שפעלו במקצועיות ואירוע נדיר לצערנו. תודה רבה, איתי. כתבנו הצבאי איתי בלומנטל היה שם אתמול במנהרה הזאת עם פרטים על התקרית הקשה ותיעוד מאותה מנהרה ממש רק 30 דקות לפני האסון הזה. הנה הכתבה. מחנה הפליטים אל בורג', מרכז רצועת עזה. זמן קצר אחרי השעה 3 בצהריים, יריד פיצוץ אז את האזור ופטריות אשן עלו באוויר, הכל מול הפנים שלנו. הפיצוץ הזה התרחש כחצי שעה אחרי שעיתונאים הגיעו לסקר את מפעל האמל"ח הגדול ביותר של חמאס ברצועת עזה. בכל המרחב הזה עדיין יש תקיפות של חיל האוויר, עדיין רואים כאן פטריות אשן מתקיפות. כאן בנה חמאס רקטות ארוכות טווח, ובתוך המנהרה הזאת יוצרו חומרי נפץ. הדרגות האלה מובילות לתוך מנהרה תת-קרקעית, שמובילה הישר למפעל הטרור שנמצא מתחת לבתי האזרחים. כאן ספציפית מכינים את חומר הנפץ. יש כאן במקום הזה, ואנחנו לא נכנסים פנימה, מרגישים צריבות בעיניים, מרגישים גירודים באור, עדיין יש כאן כל מיני השפעות של הכימיקלים. זיהינו את המכונות למטה, מאוד שמחנו שהגענו בחקר ומצאנו את הדברים, וזה מאפשר לנו עכשיו יכולת השמדה. זה מאוד מאוד חשוב שנשמיד את זה, כי יכולת כזאת לוקח הרבה זמן לבנות, ועכשיו שנשמיד את זה, אז השגנו הישג משמעותי.
וכאן לוחמי יהלום נערכים לפוצץ את המנהרה הזאת, את כל התוואי התת-קרקעי והמפעל העצום מתחת לאדמה. אולם מסיבה שעדיין נבדקת בצהל, מסעית עם חומרי הנפץ התפוצצה והמתחם עלה באש. מעוצמת הפיצוץ נהרגו 6 לוחמים, 8 נפצעו, בהם 3 במצב קשה. מורל גבוה, כולם נחושים לעמוד במשימה ולהכריע את החמאס. בין ההרוגים בתקרית גם סרן במילואים רון אפרימי, מפקד צוות ביהלום, שעוד הספיק לספר לנו על המפעל התת-קרקעי של חמאס. התוואים פה רצים לתוך מחנה הפליטים, שם הם ממוקמים במנהרות שמחזיקות בהם כימיקלים וחומרים לייצור רקטות שמגיעות למרכז הארץ. הפירים נמצאים ממש מתחת לגני ילדים, שכונות מגורים צפופות. בצהל עדיין לא יודעים לקבוע מה גרם לפיצוץ, אם מדובר בתקלה טכנית, טעות אנוש או ירי בסמוך שגרם להצתת חומר הנפץ. חשד שהפיצוץ נגרם ממטען שהופעל במנהרה נשלל בשלב הזה, כך שנראה שמדובר באירוע בטיחותי מצער וטרגי.